היי כולם, כאן יפיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי פעם מנובמבר 27 עד בוא נגיד התשיעי בדצמבר 2021. פה אני מדברת על מה שמתרחש במרומים ומשפיע על כולנו בנות ובני כל המזלות, ואנחנו באחד מהשבועות הכי אינטנסיביים ב-2021, עם אירועים קוסמיים חזקים מאוד, עם ניקוי שמש מלא בקשת. בוא נתחיל באמת מה-27 לחודש, זמן שבו שבתאי עומד במשושה לחירון, זמן טוב לרפא כאבים ישנים, גם מרקורי כוכב התקשורת במשולש לחירון, גם השמש, באמת זמן לעבוד על הריפוי של הכאבים שלנו, באמת זמן להיות יותר רגישים עם עצמנו ועם אחרות. במובן הזה, ה-28 נראה יותר טוב בשמיים, מה-27 וה-29 עוד יותר. ה-29 עצמו הוא זמן של קזימי, בו מרקורי יהיה בצמידות עליונה מאחורי השמש, בנקודה הרחוקה ביותר שלו מכדור הארץ. זמן מצוין לתכנן אסטרטגית, לחשוב לאן אני הולכת בחיים שלי, והאם המטרות שלי באמת הופכות אותי להיות מאושרת יותר. אולי צריך לתקן את המטרות. ה-30 לחודש גם יום די מופלא, שיכול לעזור מאוד גם במובנים של קריירה, גם במובנים של התקדמות בנושאים שצריכים טווח ארוך בחיים שלנו. התקדמות בהם היא לא one's bring and gemanu, אלא הרבה baby steps לאורך זמן. זמן טוב לבסס את מה שבאמת חשוב לנו ומייצב לנו את החיים. הראשון לחודש, פונץ' בננה, כלומר הוא יכול להיות קצת אינטנסיבי, קצת מתוק, קצת חמוץ. השני לחודש, אין לי משהו מיוחד להגיד עליו חוץ מזה שתעזרו סבלנות. הימים האלה הם ימים קסומים מהבחינה הזאת שאנחנו מתקרבים אל ליקוי שמש מלא ברביעי לחודש, אבל הם ימים קצת חסרי סבלנות בשמיים, גם יום, גם השלישי לחודש. זמן שחשוב שנשים לב לא להגיד כן לעצבים שלנו, לא להגיד כן לאימפולסיביות שלנו יותר מדי מהר, לא להגזים. הרביעי לחודש הוא באמת הזמן של הליקוי, זה יום שבו הזמן מרחב לא עובד כרגיל. דברים חשובים, ארוכי טווח, יכולים לקרות בזמן קצר. הליקוי הזה הוא ב-12 מעלות, אני חושבת, של קשת, אם אני לא טועה, או סביב ה-12 מעלות של קשת. קודחים לי בבית ליד, אם אתם שומעות את זה. וזה ליקוי שנמצא בצמידות למרקורי, זה ליקוי במשושה לשבתה, אפשר להגיד קצת במרובע, אפילו לנפטון תכף. יש פה עניין אמיתי עם הגזמה, ועניין עם הוקרה. כלומר, אנחנו משלמות מחיר עכשיו על הגזמות שהן לא רק שלנו, הן הגזמות תרבותיות, הן הגזמות חברתיות, הן הגזמות אנושיות. אנחנו מאוד עובדות על זה שהאדם, מרוב שהוא חשב שהוא חלש, כמעט והכריע את המערכת האקולוגית, כמעט והכריע את העולם, כמעט וגדם את הענף עליו הוא יושב לחלוטין. אולי התעורר בדקה ה-99, ואנחנו עכשיו שם במקום הזה, ולכן אני יכולה אולי לקחת את עצמי, אני יכולה לקחת את עצמי בתור דוגמה ולומר, אני היום ברמה סוציו-אקונומית אחרת לחלוטין ממה שהייתי לפני מספר שנים, כשאני הייתי גבר לבן פריבילגי. אני ברמה של רישות חברתי שהיא שונה לחלוטין. אני ברמה שיש לי הרבה פחות חירויות כלכליות ויכולת כלכלית, שיש לי הרבה פחות חומר באופן כללי, אבל יש לי הערכה הרבה יותר גדולה. יש לי הערכה הרבה יותר גדולה כלפי כל מי ומה שיש לי בחיים. יש לי הערכה הרבה יותר גדולה כלפי מי שאני בוחרת להיות בחיים שלי. אני ברמה אחרת של מודעות לגבי הערך של הדברים הקטנים בחיים שלי. אני ברמה אחרת של מודעות לגבי הטעויות והחולשות שלי והצורך שלי לתקן אותם, ההשפעה שלהם על היקום ועל אחרות ועליי. אני חושבת שאני מעריכה את החיים שלי ואת עצמי הרבה יותר מאי פעם, וזה לא בגלל שהזמן הזה הוא קל, להפך. כשיש לנו פחות, יש לנו יותר מה להעריך.
אז בזמן הזה, כשהליקוי מתרחש בשמיים, אין כמו לחשוב על הפילוסופיה שמדריכה את הדרך שלנו. איפה אנחנו הגזמנו בציפיות שלנו מהחיים, מעצמנו? איפה דווקא ההסתפקות שלנו במשהו שהוא יותר מדיד, שהוא יותר ריאליסטי, יכול להביא לאושר גדול יותר? זה זמן מעולה לבחון את הפילוסופיה שמדריכה אותנו בחיים. בהחלט, 5 לחודש, הרגשה טובה. יש באוויר, 6 לחודש גם כן. הכוכב של האנרגיה הזכרית מאדים במשושה לפלוטו, יש שם אנרגיה לפרוץ קדימה. רק לא לעשות זאת באגרסיביות, בבקשה. 7 לחודש, בסך הכל יום שאם אנחנו לא קומפולסיביים ואובססיביים מדי, לא טוטליים מדי, יכול לעבור טוב. 8 לחודש, יותר כבד במרומים, לשים יותר לב. והתשיעי, בסך הכל עד הערב בסדר, ומהערב פחות. אז מה אני יכולה באמת לאחל לנו בשבוע הזה, השבוע הזה של ליקוי שמש מלא, שבוע שמאוד מטאפיזי, שבוע שמאוד עוצמתי בשמיים? וקודם כל שנגלוש על הזמן המאוד מאוד מיוחד הזה, מאוד טרנספורמטיבי הזה, בצורה שהיא לא כאוטית, אלא שהיא חיובית עבורנו. אני רוצה להזכיר שיש כיתת מתקדמות חדשה שנפתחת, אז ליצור איתי קשר אם אתם רוצים קורס מתקדמות, וגם כיתת מתחילות חדשה, שתיהן בזום. יש גם קבוצה פרונטלית למתחילות שמתארגנת, אפשר גם לפנות אליי בעניין הזה, כל הפרטים בסוף הסרטון. אז תודה רבה שאתם מקשיבים ומקשיבות, מגיבים ומגיבות ומשתפים ומשתפות. אני הפיילר, להתראות.